אוהבת את חדר הסודות, זה הספר הכי יפה, וזה יופי. כרמל, את לא בפריים אבל, את תלכי טיפה אחורה. בפריים זה במסגרת, כאילו במסגרת שהדשה יכולה לתפוס, אוקיי? טוב. מה זה נקרא צדיק? למה אברהם היה צדיק? מה זה אומר צדיק? צדיק, אולי זה איש שעושה דברים טובים. טובים למי? לאנשים אחרים שהוא לא מרביץ, לא מתעלל. באמת? אולי. למה אסור להרביץ ואסור לקלל? למה אלוהים לא רוצה שנרביץ אחד לשני ושנקלל אחד את השני? שנהיה עם אחד? אבל יש עוד עמים, נכון? שהם אויבינו. זה לא נהרוג אחד. הרי אתה ימני קיצוני. טוב כרמל, בוא נשאל אותך עוד שאלה, אוקיי? אני שמאלי. מה? אתה מאמין באלוהים? לא עכשיו, אם אתה רוצה לדבר איתי תבוא לכאן, אני מצלם את כרמל. כרמל, אני שואל אותך שאלה נוספת, אוקיי? טוב. למה אלוהים רוצה לבחור באברהם? בוא נגיד אברהם הוא האיש הכי צדיק בעולם, למה הוא רוצה שיהיה עם שיאמין בו? מה הוא מקבל מזה אלוהים? מקבל שמעריכים אותו מאוד. אבל הוא אלוהים, למה הוא צריך שיעריכו אותו? שהם ירגישו כלפיו, הם אנשים, בני אדם, הוא ברא אותם והוא רוצה רגע, מה את אומרת לי שאלוהים הוא כמו דיבה? הוא רוצה שכולם יעריצו אותו? זה מה שאלוהים רוצה? מה הוא רוצה להיות מפורסם? מה הוא... אני לא מבין את זה. עירית, קראנו בספר ועירית אמרה שאלוהים הוא... תסביר למצולמים מי זאת עירית קודם כל. עירית זאת המראה שלי. סבבה, תמשיכי. המראה הכי טובה בעולם. טוב, תמשיכי. ואני אוהבת אותה וחבל טוב, אם גונבת דקות מסך. יאללה, נו. טוב. אז איפה היינו? למה אלוהים רוצה שיעריכו אותו? הוא לא ממש רוצה שיעריכו. אז בואו נחזור לשאלה המקורית. למה הוא רוצה שיהיה עם שיאמין בו? כי הוא ברא אותנו, נכון? נכון. והוא רוצה כאילו לשחק בה. כן? מה, את מסכימה להיות משחק של אלוהים כרמל? אני אמר שאני מאמינה. לא, בוא נגיד מי שמאמין. מה, הם רוצים להיות משחק של אלוהים? כל אחד והדעה שלו לגבי אלוהים. לא. עירית אמרה, המורה שלי, המורה הכי טובה בעולם, שאלוהים רוצה שהוא שחצן. היא אמרה שאלוהים שחצן? שהוא רוצה כל הזמן שיגידו אלוהים עשה את זה ואת זה ואת זה ואת זה. נראה לך שאלוהים באמת ירצה את זה? בוא נגיד אלוהים. מי זה אלוהים? זה כאילו דמות כל יכולה כלשהי, נכון? אבל לא, אף אחד לא ראה אותה. נכון, עזבי, אבל לפי האמונה הוא דמות כל יכולה שאין לה גוף ואין לה מקום ויכול לעשות הכל, נכון? אם אלוהים רוצה שתאמיני בו, הוא יכול להכניס לך לראש אני מאמינה באלוהים ובזה לגמור את הסיפור, לא? אבל אני אמרתי, הוא רוצה לבדוק איך אנחנו מרגישים לשחק. כן? כאילו לשחק. אבל אם אלוהים היה מראה לנו אותו, את היית מאמינה בו, כרמל? לא. אם את היית רואה את אלוהים והוא היה אומר לך, היי כרמל, אני אלוהים, מראה לך כמה קסמים, נותן לך אוכל טוב ובית טוב. לא אוכל טוב, הוא הראה לו כמה קסמים כאלה, כי אהוד ביקש, וגם עם משה. מי אמרת בהתחלה? אהוד. מי זה אהוד? השופט. אני לא בטוח אם... לא שמעתי עליו עדיין. בטח היא נרדמת בשיעור. לא נראה לי. אני חושבת שספר תנ"ך שלי כאן, אני יכולה לראות לך. אוקיי, עוד מעט. שיקראו לו טוב, שורב עם הבעל. למה כולם רוצים להיות יהודים? מי אמר שכולם רוצים? בארץ שלנו. למה את מעדיפה להיות יהודייה ולא נוצריה? כי נולדתי יהודייה. נכון, בגלל שאת נולדת יהודייה את מרשה לעצמך להיות נוצריה ולהאמין לא, בגלל שאני יהודייה. אז מה הופך אותך להיות ישראלית אם את לא יהודייה? מי אמר שאני... ישראלית זה מישהו שנולד בארץ ישראל.
כן? כן. אז מה, אם אתה נולד בארץ, אבל אומרים עם ישראל, מה מתכוון, כל מי שנולד לאבא ואמא אני שהם... אומרת ארץ ישראל, זה ישראלית, זה מישהו שנולד בארץ ישראל. כן, אז בגלל שאת נולדת בארץ ישראל, אני אז ישראלית. פתאום, שנייה, אלוהים אומר, עם הנבחר, וכל מי שצאצא של משה רבנו, אוקיי? מי אמר שאני צאצאיו של משה רבנו? לא, זה האמונה, אוקיי? לא אמרתי. אז עצם זה שאת צאצאית של משה רבנו נותן לך פרס, כרמל? כי את לא הכרת את משה רבנו ואת אברהם אבינו מי ואת אמר יצחק. שזה נותן פרס? זה נותן לך פרס, כולם אומרים שאת אבל אופיר. את שייכת לעם הנבחר, לא כרמל? אופיר, אבל אתה יודע, זה מלא זמן עבר מאז זה, שבטוח כמה דברים השתבששו בדרך. בסדר, עדיין. אבל לפי המאמינים אני שואל אותך, תנסי להיכנס להם לאור, אל תדברי כאילו את כרמל, תדברי כאילו את רבי... רבי שמעון. סבבה, רבי שמעון. מה, עצם זה שהוא נולד לעם ישראל הוא מקבל פרס? אבל לא כל הרבים. ומה עם מישהו שנולד לאמא אחרת שהיא נוצריה? מה, בגלל זה הוא מגיע לו עתיד רע יותר? מי אמר? תגידי מי אמר. היהודים. זה מה שמקובל. אני לא אומרת. סבבה, אני לא מדבר עליכם, אני מדבר אבל איתך. מרבי שמעון. בדיוק. הם רעים כי הם לא נולדו בארץ ישראל והם לא יהודים. נכון, הם לא בחרו לא להיוולד בארץ ישראל, נכון? פשוט ההורים שלהם היו כאלה, בגלל זה הם צריכים להיות שונים מאיתנו, כרמל? לא? אז למה יש מדינות סליחה, בעצם? אני רבי שמעון. טוב, כרמל, למה יש מדינות אז? כדי אם את לא בחרת להיכנס לאיזה מדינה וההורים שלך בחרו בשבילך, למה קיימות המדינות האלה? כי כל אחת מייצגת משהו שונה. באמת? אולי ההורים של ההורים של ההורים של ההורים שלהם יציגו משהו שונה, והיום זה כבר לא רלוונטי. אולי. למשל יש אנשים טוב, להתראות כרמל. אבל לא גמרתי לדבר. טוב, תמשיכי. יש לי עוד הרבה לדבר. זה כיף לדבר. עוד מעט, שנייה, סטופ, תגידי ביי, נתחיל מההתחלה. אני רבי